ועוד כמה מילים על ביקורת. איך בכל זאת נעיר, בלי לבקר ולפגוע? איך נעביר לצד השני את התחושה שלנו, את הקושי שלנו עם מה שנעשה, בלי ליצור פגיעה, יותר מזה, ליצור יכולת להליכה משותפת. אנחנו מציעים להחליף את הביקורת בפער. כשאנחנו מגדירים קושי וביקורת או הערה לשני, אנחנו מגדירים שהוא הבעיה, מעשהו הוא כישלון או חיסרון, ואם הוא הבעיה, אז הוא צריך לתקן. ואני הטוב, שלם, הצודק. לעומת זה, כשאנחנו מסתכלים על מה שקשה לנו במעשהו של השני כפער, פער הוא תמיד בין שניים. פער הוא שער. שער שדרכו אפשר להתחיל תהליך ביחד. ראשית, לא מקים על הברזל בעודנו חם. ביקורתיות אוהבת מאוד להעיר ולבקר כאן ועכשיו. להקות על הברזל בעודנו חם. ובאמת, כפי שראינו גם פעמים קודמות, לא תמיד ואולי תמיד לא, היא באה מהמקום של הלא. לכן בזוגיות בכלל ובביקורת והערות בפרט, לא מקים על הברזל בעודנו חם. רושמים לעצמנו את הדברים, שמים במגירה, חושבים על הדברים ורושמים ביומן. מחכים 48 שעות, 72 שעות, עדיף שבוע הבא בארוחה טובה במסעדה. שם פותחים את הפער. הערה וביקורת גם אחרי שבוע היא ביקורת, היא ביקורת, היא ביקורת. ואם היא באה ממקומות לא טובים, זה יורגש גם אחרי שבוע. לעומת זאת, אם את הביקורת על מעשה או על התנהגות, אני פותח כפער בין הקושי שלי, התחושה שלי, איך אני חווה את הדברים, לבין הכוונה שלה, ההתנהלות שלה, כשהדברים לא רק מוצגים באופן מתוקשר כפער, אלא באמת נתפסים ועכשיו מדוברים כפער בינינו, זוהי השותפות שנותנת לנו להיכנס בשער שהפער יצר. והפער הוא טבעי, כי אנחנו אנשים שונים, כי באנו ממקומות שונים, כי כל אחד עובר תהליכים. פער בין בני זוג הוא טבעי. פער הוא שער לעבודה משותפת שבאה במקום חיצי ביקורת שמושלכים מצד אל צד. פער הוא שער לשותפות טובה יותר, עמוקה יותר, משמעותית יותר, שבונה זוגיות טובה יותר.